לשון הרע. אתמול באישון הליל החלו עברי הגוף לריב מי יותר חשוב. רקעו הרגליים והלמו הידיים, הבטן התהפכה, הצוואר והגב נתפסו והעיניים פשוט דמעו. הראש כאב ורק הלשון התרברבה בחוצפתה ואמרה לכולם, אני הכי חשובה. החיים והמוות בידיי. צחקו האיברים על הלשון ואמרו ללשון, תלכי כבר לישון. אך הלשון הייתה נחושה בדעתה וסיפרה את סיפור על חלב הלוויה. שביתו של המלך חלתה, הגיע רופא מומחה שדרש להביא לנסיכה בדחיפות חלב של לוויה. מצאו המשרתים מאלף הריות כי ידעו שזה לא קל להביא חלב ממלכת ההריות. עקבו העיניים אחר הלוויה. הלכו הרגליים לאט ובבטחה. נתנו הידיים אוכל ללוויה. עד שהתרגלה הלוויה ונתנה למאלף האריות לקחת מהחלב שלה. התווכחו האיברים שעבדו כדי להשיג את החלב ואמרו הרגליים, אם לא היינו הולכים לא היה ניתן להשיג. אמרו הידיים, לולא לא אכלנו את הלוויה, החלב כלל לא היה. אמרו העיניים, לולא לא עקבנו אחר הלוויה, החלב כלל לא היה נראה. והלשון כך אמרה, הכל בזכותי. מה עשית? שאלו אותה האיברים. אני עשיתי הכל. התווכחו שוב. טוב, אמרה הלשון, תכף תראו כמה שאני צודקת. נתן מאלף האריות את החלב למלך ואמר, בבקשה מלכי, הנה חלב הכלבה שביקשת ממני להביא. רגז המלך וביקש להעניש את מאלף האריות. התחננו האיברים ללשון ואמרו לה, את צודקת, הכל בזכותך, רק תצילו אותנו מגזר דין מוות. אמרה הלשון, אין בעיה. ישר אמרה למלך, כך בלשוננו קוראים ללוויה, גם כלבה. נתן המלך את החלב לנסיכה וכך היא ניצלה. ניצל גם מאלף האריות והכל שב לקדמותו. החיים והמוות ביד הלשון. הסיפור מבוסס על פי דרש של שלמה המלך. את השיר שכתבתי בהשראת הדרש שאבי נהג לספר לי, אבי זיכרונו לברכה. חברים יקרים, החיים והמוות ביד הלשון. תהיו טובים, תהיו אנשים טובים, תאהבו באהבת חינם. מספיק לדבר לשון הרע, זה כלל לא נעים. את הדרש והשיר שכתבתי אני מקדישה לכל החטופים שישובו אלינו במהרה. וכן לכל חיילי צבא הגנה לישראל שבורא עולם ישמור אותם בכל מקום שיהיו. וכן רפואה שלמה לכל הפצועים שבעזרת השם יחזרו לאיתנם. אמן כן יהי רצון. צום קל ומועיל לכולם.